מפות שמודפסות במדינת ישראל ככלל לא נושאות סימון של הקו הירוק, אותו קו שמפריד בין שטחה הריבוני של מדינת ישראל לבין השטחים שנכבשו ב-1967. היעדר הזה הוא תוצאה של החלטות שקיבלה ממשלת ישראל בחודשים הראשונים לאחר יוני 1967 וסופגו כבר אז כסודיות ביותר. עד 1967 צוין הקו הירוק במפות שהודפסו במדינת ישראל כגבול המזרחי של המדינה. הקו הירוק הוא בעצם הקו שסורטט ומוסכם עליו בשיחות שביתת הנשק בין ישראל לירדן ברודוס ב-1949, ומאז ועד 1967 שימש למעשה כגבול המזרחי של המדינה. ארבעה חודשים לאחר סוף המלחמה הביא שר העבודה יגאל אלון לממשלת ישראל הצעה להחליט כי במפות שיודפסו מכאן והלאה במדינת ישראל לא יסומן עוד הקו הירוק, ובמקום זה בתור גבולות המדינה יסומנו הקווים עליהם נעצר צהל בסוף מלחמת ששת הימים. בישיבת הממשלה יגאל אלון אמר, הוצאת מפה חדשה לפי קווי שביתת הנשק של 1949 גם לא תשקף את המציאות המדינית וגם תתפרש כאילו אנחנו רואים עדיין בקווים האלה אפשרות אבנטואלית. שר החוץ אבא אבן ביקש לא להדגיש במפה החדשה את ההבדל בין ירושלים המסופחת לבין שאר חלקי הגדה המערבית. לעומת זאת, שר הביטחון משה דיין הציע להותיר במפה את קווי שביתת הנשק מ-1949, להשאיר שם את הקו הירוק, כיוון שהוא אמר, מפה היא לא תוכנית מדינית. ועדת השרים לענייני ביטחון, לאחר דיון, אישרה ברוב גדול את הצעת יגאל אלון להדפיס את המפה ללא הקו הירוק. אבל אחד השרים התנגד, וראש הממשלה לוי אשכול, שביקש להגיע להחלטה פה אחד, הזמין ערעור על ההחלטה כדי שאפשר יהיה לשוב ולדון בה בממשלה. הדיון הנוסף הזה בממשלה התקיים בנובמבר 1967. סופו של הדיון הומצא החלטה שהמפות הרשמיות שיודפסו במדינת ישראל לא יציגו עוד את הקו הירוק, ומכאן ואילך הקו הירוק באמת נמחק מהמפות הרשמיות, ובעקבות זה מהר מאוד גם מהמפות שיודפסו כאן באופן פרטי. העובדה שהדיונים האלה הוכרזו כסודיים, סודיים ביותר, ולמעשה היו חסויים שנים רבות עד שנפתחו בארכיון, מצביעה לרגישות של ההחלטה הזאת. כיוון שלמדינת ישראל אין גבולות מוכרים בינלאומית, וכיוון שהקו הירוק, שהיה תוצאה של הסכם בינלאומי בין מדינת ישראל לירדן, התחייבה בשעתו סודיות ההחלטה, זו גם הסיבה ששר החוץ אבא אבן ביקש בשעתו לדחות קצת את ההחלטה עד לאחר ישיבה של עצרת האום שנועדה להתכנס באותם ימים. בני הדורות שצמחו במערכת החינוך, שצמחו במדינת ישראל לאחר 1967, לא ראו בעיניהם את הקו הירוק. ולזה יש כמובן משמעות הרסנית על היכולת לנהל שיח ציבורי, שיח פוליטי, על עתידם של השטחים. אולי בניגוד למה שאמר משה דיין באותו דיון בממשלה, מפה היא לא תוכנית מדינית, אנחנו אומרים שהתוצאה היא שמפה היא כלי פוליטי מאוד מאוד משמעותי, לכך שבני נוער שהופכים למבוגרים במדינת ישראל לא יודעים איפה מדינת ישראל הריבונית נגמרת ואיפה מתחילים השטחים הכבושים.